טוב חברים יקרים, בסרטון של היום אנחנו כאן עם איתן. מה קורה איתן? אח שלי, דו שלי, תותח שלי. חבר'ה, מי שרוצה לשחק איתי, השם שלי בפורטנייט זה XD מקף אמצעי אורל רווח 1, 2, 3. תשלחו פרנד למשתמש הזה חבר'ה. איי איי איי. וואו. טוב חי איתן אחי. מה, למה אני חושבת את השני? שמע לי זה אינטרנט, מה אני אגיד לך? אינטרנט בחלומות. וואו! טוב חי איתן אחי. טוב שלך אחי. שלי. ניגוד וג'ורפ אחי. וואו. אחי, הבאתי לך ספירה לך. לא מאמין. כבר אפשר להגיד לי שאתה היה טובים לתוך הסרט. איי איי איי. זה נורא חבר'ה שלנו. נייס איתן. איי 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 חבר'ה, לא מחבץ לי חבר'ה. חבר'ה תראו, אני 390 פריגן FPS. וואו. אחי, אתמול ישנתי ב-11 בלילה, קמתי ב-7 בבוקר. חבר'ה, הייתם באיבנט? מה אתם אומרים על האיבנט, חבר'ה? לא ברור. W איבנט. אחי, זה תמנון אחי עם סופרמן כאילו? לא הבנתי מה הקטע שלו. האמצע היה יותר טוב מהסוף, זה כאילו בטוח. כן, זה בטוח. הסוף כאילו, זה הסוף כאילו נגמר. גוד וג'ורפ אחי. בוא תחשל מתן פיל. לא! אני מתן פיל! זה נורא אח שלי. וואי, זה ביטוי. וואי, זה היה מהר. וואו, אחי. המתן מוביל איתי, אבל האחר, רואה, האחר לא עובד. וואו, למה אני מחטיף? אני עכשיו בוגר.
וואו, וואטה. אחי, וואי, וואי. ואתה ריידון. אחי, מה אני עושה? לא, די, מה זה, אחי. ציטר. וואו. מה זה? וואו. יאללה, בוא אחי, עוד ראונד אחד, אח שלי. כן, מעניין. יאללה, אחי. אחי, אני 300 פינג. איך אתה 300 פינג? אם אני לא, עכשיו... בוא לאבוק, אחי. על מה? אבוק, פה, לשודדים שלי. אבוק? כן. נכנסת כבר, גם אני נכנסתי לשם, אז לא צריך לי. אחי, רגע. עשיתי משהו. לא אמרתי. וואו. מה אני רואה? אתה לא מטפי. מה אתה רייסי? בן זה לא יבנה אחד אחר. שיל, אחי. די. אינגולה. למה אני חושבת? בלי הקרלות, אחי, אני פה. אמא. וואו, מה עשה לך, אחי? אני מסיר. מה עשה לך? אתה עשית. אחי. עוד פעם יש לך פה. אוי, אוי. טוב חברים יקרים, זה הסרטון, מקווים מאוד שנהנתם, אני ממש אשמח אם תשימו לייק, תירשמו לערוץ ותשימו קוד בחנות, זה הגיע סתם חבר'ה, והשם שלי בפורטנייט הוא EXD_אורל רווח 123, מי שרוצה לשחק איתי פשוט שישלח פרנד למשתמש הזה ואני אאשר לכם, כל מי שמדמין אני מאשר. טוב חברים יקרים, ביי, נתראה בסרטון הבא, עד אז.